רבותיי, סיימנו היום את חודש מר חשבן. הבני סוסחור כותב, אני קיוויתי עד היום בשעה 4:45 שהוא אוטוטוט מגיע המשיח. כי הבני סוסחור כותב שהזמן המסוגל לבניין הבית השלישי זה חודש מר חשבן. כך הוא כותב. למה? כי ברגע ששלמה המלך גמר את בית המקדש, מתי זה היה? כתוב בפסוק שהוא סיים אותו בירח שנקרא ירח בול. כך כתוב, מה זה ירח בול? זה ירח שבו ירד למבול. מתי המבול התחיל? מר חשבן, יפה מאוד. הוא התחיל, גמר את בית המקדש, שואל את הקדוש ברוך הוא לחנוך, אומר לו, לא, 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 מה פתאום? צריך לחכות עד שנה הבאה בתשרי. למה? ירח חייתנים, ירח חייתנים. מתי הוא חנך אותו? בזין תשרי נחנך בית המקדש. זין תשרי. שבעה ימים חגגו, עד מתי? עד ערב סוכות. עד ערב סוכות חגגו, אכלו גם ביום כיפור. כולם פחדו לאכול ביום כיפור. הוראת שעה אמר להם, שלמה, אל תדאגו, יצא בת קול ואמרה, הכל בסדר גמור, אין לכם מה לדאוג. כתוב בחז"ל שמביא הבני סוסחור במדרשים שלו, חודש מר חשבן. בא מר חשבן בתלונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא מגיע לי? לא מגיע לי? בית המקדש צריך להיות מוכן, למה דחית את שנה הבאה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לך. מאיפה הוא למד שאפשר לתבוע כזה תביעה? מאיפה הוא למד? מתי נחנך המשכן, מתי נגמר המשכן? בכ"ה בחודש כסלו. מתי הקדוש ברוך הוא אמר לחנוך אותו? בראש חודש ניסן. בא כסלו לקדוש ברוך הוא, מה? היה מוכן, למה לא לחנוך? אמר, אל תדאג, אני אפצה אותך. ומה אני אפצה אותך? חנוכה. חנוכת חשמונאים, בזה הוא פיצה אותו. אם ככה בא חודש מר חשבן, הוא אומר, רגע, ריבונו של עולם, המשכן היה מוכן, פיצית אותו, למה אני לא מקבל פיצוי? אומר המדרש, אני אפצה אותך, הוא לא אומר מה. אומר הבני סוסחור, אני אגיד לך מה הוא פיצה אותו. הוא פיצה אותו שבית המקדש השלישי ייבנה בחודש מר חשבן. כך הוא אומר. נו, אז חיכיתי עד היום, שבעזרת השם יהיה איזה נס ונשמע בחדשות משהו, לא פתחתי חדשות, אבל אמרתי, אם אשתו יהיה משהו, אני כבר אשמע חדשות. שום דבר לא. אמרנו כבר יאללה ויובו, נכנס חודש כסלו, אבל חודש כסלו זה היה פיצוי למשכן. ברוך השם, זוכים לחנוכה. רבותיי, אבל יש הבטחה. ההבטחה הזאת נמצאת בספר שנקרא שני לוחות הברית של השלה הקדוש, בפרשת כי תצא, פרשת כי תצא, אומרת התורה. לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם. אשב תשיבם לאחיך. כך מצווה התורה בפרשת כי תצא. כותב השלה הקדוש פרשת כי תצא. הקדוש ברוך הוא קורא לישראל אחים. הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל אחים שלי. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא נקרא רע. כשאמר כמו שראה הגמרא מביאה במסכת שבת. הם נקראים אחים. למה שנאמר למען אחי ורעי אדברה נא שלום באח. ותבוא הגאולה כותב השלה הקדוש. וקוים לנו הפסוק, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. מה זה בית יעקב? זה בית המקדש שנקרא בשם בית, ובית יוסף להבה. ולא יהיה יותר נידחים, השה שהוא יעקב, שנאמר שה פזורה ישראל, ויוסף שהוא בכור שור. אומר המגלה עמוקות, תראה מה הקדוש ברוך הוא בחר מכל החיות. כי תראה שור, לא תראה שור אחיך וציון נידחים. למה הוא לא כתב, לא תראה את החמור ואת הסוס? למה הוא בחר דווקא שור ושה? אומר המגל, אומר הספר, אומר הספר שלה הקדוש, אני אגיד לך למה. למה? כי יעקב נקרא בשם שה. למה הוא נקרא בשם שה? שנאמר שה פזורה ישראל. ויוסף הצדיק נקרא בשם שור, שנאמר בכור שורו, הדר לו. אומר הקדוש ברוך הוא, היי, לא תראה את שור אחיך. אם אתה תראה את יוסף הצדיק, כנסת ישראל נקראת השם יוסף. למה היא נקראת בשם יוסף? נוהג כצון יוסף. עם ישראל נקרא שמו של יוסף. ועם ישראל נקרא בשם שה, כמו שכתוב בפסוק, שה פזורה ישראל. אם תראה אותם נידחים, מה זה נידחים? ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אמרנו בתפילת ראש חודש של שבת, מקבץ נידחי עמו ישראל, אנחנו אומרים כל יום. עם ישראל מפוזר, עם ישראל נרדף, עם ישראל כל הזמן סובל צרות. כי תראה לא תראה את שור אחיך את ציון נידחים, והתעלמת מהם חס וחלילה. השב תשיבם לאחיך. הקדוש ברוך אומר, אל תדאג, אני אחזיר לאחים שלי, אני אחזיר לעם ישראל את בית המקדש. אומר השלה הקדוש, איפה זה כתוב בהשב תשיבם לאחיך? אומר השלה הקדוש, השב ראשי תיבות, הר שדה בית. שלושת הקירות שעשו האבות הקדושים. אחד קוראים לו הר, השני קוראים לו שדה, והשלישי בית, השב. הקדוש ברוך הוא יחזיר את זה, תשיבם, יבנה את זה מחדש לאחיך, לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, מגיע החודש הזה,
חודש כסלב, החודש שבו היה חנוק אסבס חשמונוי במאה היוונים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, כמו שביטל מעלינו את גזירות היוונים בחודש הזה, חודש כסלב, ככה הקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו את כל הגזירות הנוראות של הממשלה הרעה והחולה הזאת, ויסיר מעלינו את כל הצרות, ונזכה עוד השתא לבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.